אז מה המצב חברים? כאן גיא בעוד סרטון, הפעם סרטון חדש שאתם אמרתם לי לעשות אמונג אס. יאללה, אנחנו עכשיו מתחילים את הסרטון. אם אתם רוצים אנחנו נעשה עוד סרטונים. בואו נעשה כל יום סרטון לרצף עד שהיוטיוברים הגדולים יזמינו אותי לשחק איתם אמונג אס. קדימה. קרומייט. טוב. אני אנג'יניר, בוא נחפש בתוך הוונטות, נחפש אנשים. יש לי משימה בערוץ 2. זה כיף להורים את הזבל. נקודש, כיפי. אוי, מישהו מת. יאללה, בוא נרשום וויר. סבבה. אמרו שהאדום עם טוסטר, אני נצביע על האדום. יאללה, ובוא נראה אם הוא שיקר או לא. לא, לא אימפוסטר, מה? אוקיי, אבל בשביל אימפוסטר אחד יצא. יאללה, בואו אנחנו עושים משימות. מאוד מת, בוא נבדוק. וואו, יש 2 אימפוסטרים ויש 3, כמון, זה לא טוב. אמרו לו זה אימפוסטר, אני לא מבין. אני מקווה שהוא יאמנו לי. לא! איזה מטומטמים! רק תיקו! שיט, וזה מצד, זה לא טוב. אנחנו חייבים להפעיל על המצד לפני שערך מפסיד. איך אתה יצטרך אותי הפעם? אני נרשם שהוא אימפוסטר. לא, לא יודע זה איפה? אבל לא יודע זה אצל המפחות? כן, יפה. טוב, אנחנו הפסדנו את המשחק הראשון. יאללה, בוא נעשה עוד משחק אחד. יאללה, נחזור לכם שאנשים מתכנסים. אוקיי חברים, אנחנו עכשיו מתחילים את המשחק בתקווה שאני אהיה אימפוסטר סוף סוף. כמה זמן לא הייתי אימפוסטרים, אבל... סוף סוף! יצאתי שיפטר, יש!
מאוד עשיתי דבר כזה. נלך מכאן. הנה, אתם רואים? בואו נלך לאזור של השיוץ. בואו נעשה את משימה. איפה אני? אני כאן. אוי, נו באמת. בואו שיעשה את זה. בואו נראה לי שאני מישהו אנשים חדשים. בואו נלך לקפיטריה. לא, תראו מה נעשה את זה. סגור לי. אז בואו נעשה כאילו נעשה את הכרטיס. יופי, ראינו מישהו אחר. קדימה. אני רוצה כזה חור. וולסברג, איסור סט. אוקיי, יופי, הם רוצים להעיף אותו. אני לא יודע כזה נעים בשביל השם שלנו. נכון, כאילו, אני מקווה שהם העיפו אותו. למה הוא רוצה להצביע עליי? כן, רק הוא הצביע עליי. יש, יאללה. כמה זמן חיכיתי לצאת מפוסטר. אני תמיד לא מבין. תראו, נו, די כבר, איזה חרטי. מספיק, אני אעשה את הגאולה של המים. מה הוא עושה ממני? אחי, מה הוא עושה ממני? יאללה! זה פוסט מטורף אני. לא, תראה פתאום מטורף. אבל יאללה, אנחנו לוקחים את זה. בואו נלך מכאן. יחשדו בי. אני צריך לקרוא קדימה. יאללה. התואר במבדוק מהימורי, כמודעת. The body was his halwai. איפה זה? במבדוק. גופה הייתה... ניתן מקום בזה. אני תוכלו לצאתי כאן איזה מישהו חסם. יותר שבאתי להצביע ולא הספקתי. ג'י! יאללה. בואו נלך מכאן למדבי. אני נעשה כאילו נעשה כאן את המשימה הזאת. ג'י! יאללה, איזה ניצחון! לא, נחזור לכאן שנעשה לך מה נצחק הזה. טוב, זה היה הסרטון שלנו להיום. אל תשכחו לשים סאב, לייק ולהפעיל את הפעמון אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה. יאללה ביי!